צה"ל נטרל מנהרה התקפית של החמאס שחדרה מאות מטרים לשטח מדינת ישראל סמוך למוצבי צה"ל באזור קיבוץ נירים. כך הותר היום לפרסום. כתבנו הצבאי נועם אמיר, התושבים בדרום יכולים לישון בשקט הלילה? האמת, אני לא חושב, אני ממש לא חושב, לא בגלל שחס וחלילה יש איזושהי פאניקה או משהו כזה, אבל זו מנהרה שנייה שנחשפת בחודש. זאת אומרת, יש פה ארגוני טרור שחופרים מנהרות מתחת לאדמה. אם אני שואל היום גורם בכיר בצהל, תגיד, יש עוד מנהרות, הוא לא יודע להגיד, הוא לא יודע לשים חותמת כן, כן, לא, לא. זאת אומרת, הדבר הזה, עובדים עליו 24 שעות ביממה, בהרבה מאוד מאמצים, הרבה מאוד שיטות כדי לסגור את העסק הזה. אנחנו צריכים לקוות שהאזור הזה כולו בשליטת צהל באופן מלא. מבחינה הגנתית צהל היום מוחז בעוטף עזה בצורה מאוד מאוד טובה, אולי הטובה ביותר בשנים האחרונות. מהבחינה הזאת תושבי הדרום יכולים לישון בשקט. האם עוד מנהרות חוצות את הגדר? את זה אי אפשר לדעת. מה שכן מעניין בהקשר למנהרה הזאת, אם מגלים אותה כבר לפני מספר שבועות, ומי שבעצם מבצע את הפעולה של הטיפול בה זה פיקוד הדרום. בוא נשמע את מפקד הפיקוד, אלוף אייל זמיר, מתייחס לאירוע הזה. לאחר שכוחותינו סיימו פעילות בעומק המנהרה, השמדנו את המנהרה ואיננה מהווה איום. המנהרה, שחודרת את טווח של מאות מטרים מהגבול, הינה של ארגון הטרור חמאס. החמאס מפר באופן שיטתי את ריבונות ישראל, מדרדר את האזור להסלמה ופוגע בראש ובראשונה בתושבי רצועת עזה. הזהרתי בעבר ואני מזהיר שוב את האויב. כל מי שיורד ושוהה במנהרה מסכן את עצמו. מנהרות הטרור הן מלכודת מוות עבורכם.